Yesterday my heart was filled with rain. Sunny, you smiled at me and really eased the pain. All you gave to me, you're all in all. Now I feel about 10 feet tall. Sunny one, so true, I love you. Sunny, thank you for the truth you let me see. Yeah, Sunny, thank you for the facts from A to Z. Oh, my life was torn like a windblown sand, and a rock was formed when you held my hand. Sunny one, so true, I love you. Oh, Sunny, thank you for the smile upon your face. Yeah, Sunny, thank you for the gleam that glows with grace. Oh, you're my spark of nature's fire. You're my sweet, complete desire. Oh, Sunny one, so true, I love you. וואו. ערב טוב לכולם. ברוכים הבאים לחתונה של משה ודור. משפחה יקרה וחברים אהובים, אני רוצה להתחיל מלהודות לכם שהגעתם עד לכאן, למושב לכיש. זה מיקום נוח לכל הדעות. שלמי שתהה מה זה המקום הזה, אז כאן חברים, הוקם לא אחר מאשר המותג ענבי תעלי כל עיניו זהב. כפיים לענבים. הם כל כך אוהבים ענבים, זה מתחבר. אז אנחנו נתחיל את טקס הנישואין של הזוג באמת כל כך יפה כאן לידי. כן, כן, תהיו נדיבים בכפיים. הטקס יהיה ברוח המסורת היהודית, עם שינויים והתאמות שערכו דור ומשה. אני נועם, המנחה לערב וחברה טובה של משה ודור, ואין מאושרת ממני על הזכות לעשות את זה. תודה. מגוון אירועים אני עושה, מי שרוצה. אז המחזאי מולייר כותב, להתחלות יש קסמים שאין להביע במילים. אז אני אתחיל בלספר קצת על ההתחלה של הזוג שלנו, שבהחלט הייתה קסומה, יש שאומרים. ההיכרות של משה ודור התחילה איפה שכל סיפורי האהבה הגדולים ביותר התחילו, בגן המגינים. רוני אז, איפה אתה רוני? חבר טוב של כל אחד מהם בנפרד, רצה לציין את גיוסו של דור לצבא. אז ערב לפני גיוסו הזמין רוני את דור, וקרא גם לחברתו הטובה משה להצטרף, לערב משמעותי ומיוחד, ערב של הפלת ראשים בגן. קסום, אין ספק. היה בין השניים חיבור מיידי, אך הוא לא החזיק יותר מדי. במהלך השנים אחר כך היו שומעים קצת אחד על השנייה, מתראים בכל מיני אירועים של החבורות, אך לא משהו מיוחד. כמה שנים לאחר מכן, דור ומשה הפכו לחברים טובים לאט לאט, אך עדיין באופן אפלטוני, כן? עד שמשה שלנו שברה את היד בתאונת קורקינט קלה, והשיחה הראשונה שלה אחרי הנפילה הייתה ללא אחר מאשר דור. כן. הקשר התחיל להתהדק, אך עדיין השניים לא הצליחו להודות שהם רוצים אחד את השנייה, עד שדור, דור זה שכאן, כן, הציע למשה לנסוע לסיני, ומשה, שלא קרא את מהלך החיזור של דור, הזמינה את כל החבורה, כן? אך במזל, ואולי עם טקט מצידם, תודה על החבורה, אף אחד לא הצטרף. והשניים נסעו יחד לבד לסיני, ומשם הכל היסטוריה. מהר מאוד הם הבינו שיש פה משהו אחר, הם לא יכלו להיפרד אחד מהשנייה, הם התאהבו וצ'יק צ'ק עברו לגור יחד. בהתחלה בשוק הכרמל, אחרי זה בבית של ההורים של דור, תודה. ולאחר מכן עברו לדירה בכפר סבא שהם גרים בה עד היום. הם אימצו את הכלבה נאלה המתוקה ואת מיצי
עיידן הלאה, אין עליה. ואת מיצי שהלכה לצערנו לאיבוד, ומקווים שהיא חיה לה באיזה וילה מפנקת עכשיו, אמן. בטוח. אחרי זה הגיע ג'וזף החתיך, ושפיצי החתולה שהומצא לא מזמן. נאחל לכם רק שקט מהנביחות שלהם, כי חוץ מזה הם מושלמים. הם הספיקו בשנים יחד לטייל, לצבור חוויות, לטוס, לבלות, להתבזות, ליהנות, ובאמת להיות החברים הכי טובים אחד של השנייה. לפני 8 חודשים הם טסו לדרום איטליה, אחרי חודשים של חפירות קשות מצד משה, שמלוות בתמונות של טבעות. דור החליט שזה המקום המתאים להצעת הנישואין. אכן מקום יפה. זאת הייתה שעת שקיעה. דור, שלא הציע ללכת לראות שקיעה פעם אחת בחיים שלו, נתקף בהתלהבות ועבר למשה, בואי, אני רוצה שנעצור בתצפית לראות את השקיעה. פה משה כבר התחילה להבין, הם עצרו בתצפית הכי רגילה שיש. משה מסתכלת לאופק, דור קורע ברך, מוציא את הטבעת, ומשה אומרת כן. ואז הם הולכים למסעדה כמובן. איזה רומנטיקה חברים, איזה רומנטיקה. אז היום אנחנו כאן, חוגגים את האהבה והזוגיות שלכם, ואת הבית והחיים המשותפים שאתם עומדים לבנות יחד. אז עכשיו אנחנו נתחיל בחלק היותר רשמי, בברכה על היין. רוצה להזמין את רוני, אבא של דור, כפיים לרוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. משה ודור כבר מזמן הבינו שהם בית אחד לשנייה, והטבעות שהן יעניקו עכשיו אחד לשנייה הם עוד דרך לסמל את הבחירה, המחויבות והאהבה. ליאוניד אח של משה, הבמה שלך. בבקשה. אז זהו, דור ראשון. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, להיות לי לאישה, חברה ושותפה לחיים. I do. כבר אמר. עכשיו מה שאני אציע את הטבעת, אני אגיד לך. תביא לי את הקופסה. הכל מנוהל פה. הרי אתה מקודש לי בטבעת זו, להיות לי לאיש, לחבר ולשותף לחיים. עכשיו אנחנו נעבור ל7 ברכות שמבוססות על הדברים והערכים שחשובים למשה ולדור בחיים ובבית העתידי שלהם. 7 ברכות שמבקשות להאיר את הדרך המשותפת שלכם, והלוואי שיאירו גם את הדרך של כל אחד ואחת ממי שנמצא כאן. מוזמנים בסוף כל ברכה להגיד אמן. אז הברכה הראשונה, חברות, שתמשיכו להיות החברים הכי טובים אחד של השנייה, כמו מהיום הראשון, שתדעו לשתף, לתמוך, לעודד ולהיות תמיד שם אחד בשביל השנייה. אמן. כבוד הדדי. תמיד תסתכלו אחד לשני בגובה העיניים, תעריכו, תוקירו ותקבלו את הדברים המשותפים לשניכם, אבל גם את השוני ביניכם. אמון.
שתמשיכו לטפח אמון הדדי שמאפשר מרחב נשימה וביטחון אמיתי, שהאמון ביניכם יהיה עוגן שמחזיק את הבית ואת הלב, ויסייע לכם לצעוד יחד בכל דרך שתבחרו. אכפתיות. היו קשובים אחד לשנייה. תדאגו, תתעניינו, גלו אמפתיה וסימפתיה. תחשבו בכל רגע ורגע על הצרכים הייחודיים אחד של השני. מלאו אותם באהבה, מתוך אהבה, ממקום של רצון להעניק, של יחס ותשומת לב. מתוך הזוגיות שלכם יהיו ערניים גם לסובב אתכם. ראו את הזולת ואת צרכיו וגלו אכפתיות גם כלפיו. הומור, חשוב. מי ייתן ותמשיכו תמיד לצחוק יחד ולהצחיק אחד את השנייה, גם כשקשה, גם כשמתווכחים, גם כשהכלבים נובחים וגם כשסתם שקט בבית. תזכרו שהחיוך והצחוק הם שמרככים את המחלוקות, מחזקים את החברות וממלאים את החיים באור. בית ומשפחה. שתבנו יחד בית מלא שמחה, אהבה וערכים. בית שעוטף אתכם, את החברים ואת המשפחה שתבנו יחד. בית שיש פה מקום לחיבוק, לשיחה טובה, לסליחה ולפרגון. ואחד אחרון, אל תדאגו חבר'ה. אהבה. והאהבה, אהבה. שתהיה האש שמאירה את הדרך שלכם. אהבה שמבוססת על כנות, אמון ושיתוף, כמו שהייתה עד עכשיו, וכמו שתהיה לעד. אהבה שמאפשרת חופש וגם מחזיקה קרוב, שמקבלת גם את הימים הרגועים וגם את הלילות הסוערים. שתמשיכו להתרגש אחד מהשנייה, ותזכרו שכל יום הוא הזדמנות לאהוב מחדש ובכל דרך שתבחרו. כפיים. אמן, אמן, אמן! טוב, הגענו לסוף הטקס, לשבירת הכוס. אז רגע לפני שדור, זה הרגע שהוא חיכה לו הרי. שבירת הכוס ביהדות מזכירה לנו את חורבן בית המקדש. היא סמל לאבל גדול שאנחנו כעם זוכרים אלפי שנים, דור אחר דור. גם היום אנחנו כעם עומדים בפני קשיים, פילוג, שנאת אחים. מי ייתן ואקט שבירת הכוס יסמל היום גם אחדות, אהבת חינם, עזרה לזולת ופתח לתיקון ואיחוי הקרעים בעם. נבקש גם לשלוח תפילה לשובם המהיר של כל 58 החטופים שעדיין נמצאים בעזה. אמן. נייחל להחלמתם של כל הפצועים ולביטחונם ושובם בשלום הביתה של כל חיילי צה"ל. אמן. דור, אתה מוכן? הבמה שלך. אם ישכחך ירושלים, תשכח ימני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא יזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי.
מזמינים אתכם עכשיו, בוא ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הגוף, תהיה אורח. עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח. זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים, נכנס צמוד לבר עם פרצוף מנוכר. גם אם תלך אני נשאר, תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או שתיים. תן לי סיבה טובה ללחוץ בשרפת, זה לא משנה שחברה שלך מבועטת.